שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת חמאת בוטנים ושוקולד צ'יפס. המצרכים הם 2 כוסות קמח תופח מנופה, 4 ביצים, חצי כוס סוכר, שליש כוס שמן, 75 גרם ממרח חמאת בוטנים או 2 כפות גדושות, 3/4 כוס מים חמים, כפית תמצית וניל ורבע כוס שוקולד צ'יפס. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הביצים והסוכר ומערבבת. אני מוסיפה את השמן, חמאת בוטנים, תמצית וניל ומים חמים ומערבבת. בקערת החמאת בוטנים מרחתי שמן כדי שיהיה קל להעביר לקערה הגדולה. ומערבבת. אני מוסיפה את הקמח בהדרגה ומערבבת היטב. חשוב להוסיף את הקמח בהדרגה כדי שלא יהיו גושים. אפשר במקום קמח תופח, קמח לבן וכפית אבקת אפייה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. אני מוסיפה שוקולד צ'יפס ומערבבת. אני משאירה מעט שוקולד צ'יפס בצד לפזר מעל העוגה. לערבב היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני לוקחת תבנית קטנה, אפשר תבנית בקוטר 22. אני משמנת את התבנית. אני יוצקת את הבלילה לתבנית.
אני מפזרת מעל שוקולד צ'יפס. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ-35-40 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני מנתקת את העוגה מהתבנית. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.